מבחינתנו, וזה גם מה שאמרו לנו מהיום הראשון, שרואי צאן בהרבה מהמקרים הם מה שנקרא אוספי מלם. הם באים לתצפת על הבסיס, ללמוד את החיילים, לעשות את כל הדברים האלה. אז שוב, אתה כבר מסתכל עליהם מאותה ראייה חשדנית שאתה מסתכל על כל הפלסטינים. ואז ברגע שהם מעיזים להתקרב, אז אופה, הנה, עכשיו יש לך תירוץ מיד לרוץ ולתפוס אותם, כי זה פעולה חבלנית, הם אוספים מודיעין. הייתה לנו עמדה במוצב הזה שצפתה בעצם לכביש שמוביל מהכפר פה בעצם לתוך יאטה. עמדה שצופה מעל זה. ובסופו של דבר המשמרות בעמדה הזאת, כמו בכל עמדה אחרת, זה שעמם. אז אתה יושב שם 4 שעות כל פעם, וכל פעם שאתה רואה את הרועי צאן האלה מתקרבים, אתה מקפיץ את הכיתת כוננות שירדו למטה, יתפסו אותו, יעזקו אותו ויביאו אותו לשין ג'. עבורך באיזשהו מקום זה עושה את המשמרת קצת יותר מעניינת. עכשיו, ידענו שיש איזשהו קו מסביב להתנחלות, מסביב למוצב, איזה שטח ביטחוני כזה שאסור להם להיכנס אליו. אני אומר שאף אחד לא הגדיר לנו בדיוק איפה עובר הקו הזה. וזה נקבע בסופו של דבר על ידי, לפעמים על ידי אותו חייל שעומד בעמדה. זאת אומרת, הוא רואה את הרועי צאן למטה, צועק להם להתרחק, או שהם לא שומעים אותו, או שהם לא יודע מה, לפעמים הם רחוקים יחסית. ואז הוא שולח את הכיתת כוננות, הכיתת כוננות יורדת, תופסת אותו ומביאה אותו למוצב. שוב, בסופו של דבר אותו חייל בעמדה היה קובע איפה עובר הקו הזה, והפלסטינים נשאר רק ללמוד בסופו של דבר דרך ניסוי וטעייה.